אני שמחה להזמין את נציג הבוגרים, עופר זליג, לשאת ברכות. עופר סיים את לימודי התואר במשפטים פה בהצטיינות. עופר זליג, בבקשה. ערב טוב. פרופסור דודי שוורץ, דוקטור ריבי כהן, אנשי הסגל האקדמי והמנהלי, בני משפחה. אני רוצה לומר מספר דברים על הקריירה ועל התקופה המאוד מעניינת שעברנו בה בלימודים לתואר בוגר במשפטים, שעכשיו אנחנו מקבלים את התעודה הרשמית על סיומו. כולנו כאן לא בני אותו מחזור, מוגדרים מנהלתית כנגררים, בני קבוצות לימוד שונות, מחזורי לימוד שונים. אני מאמין שכל מחזור, כל קבוצה פיתחה אופי והווי מעט שונים וחוותה דברים מעט אחרים, ואני אדבר מתוך החוויה שאני עברתי במסגרת המחזור שלי, אבל אני מאמין שהדברים נכונים לכל מי שעבר מסלול דומה כאן בקריירה האקדמית. אני בחרתי ללמוד לתואר במשפטים בעיתוי ונסיבות שחשבתי שהן לא שגרתיות. הייתי אז בן 28, נשוי עם ילד, עם עבודה בתחום המחשבים, ובחרתי בלימודי המשפטים בעיקר בגלל העניין שהיה לי בתחום ועל מנת לקבל תואר אקדמי. לא השטנץ המקובל של לימודים אחרי הצבא ואחרי הטיול הגדול, ולא במטרה להמשיך להתמחות ולהיות עורך דין. הייתי בטוח שאהיה בין הקשישים בכיתה. לשמחתי זה ממש לא היה ככה. רוב בני הכיתה שבה למדתי היו בני 40 פלוס בממוצע, כולם בעלי משפחות וקריירה, וזה הדבר הראשון שמייחד את הקריירה. הקריירה השכילה ליצור מסלולי לימוד שמותאמים לאנשים עובדים, ובכך אפשרה לרבים להגיע לתואר בוגר במשפטים ללא ויתור על מקום העבודה והקרבה של כ3 שנים מחייהם. חוויית הלימוד הייתה חוויה שלא קיימת לדעתי במוסדות לימוד אחרים. רוב חבריי ללימודים היו אנשי קריירה, חלקם דוקטורים, אך גם רופאים, מנהלי סניפים בביטוח לאומי, אדריכלים, כתבים בטלוויזיה, כלכלנים ועוד. כל אחד הביא איתו ניסיון חיים עשיר בסיטואציות משפטיות בהן נתקל. רק מהשיעורים של פרופסור גבריאלה שלו זכורים לי 2 מקרים בהם היא דיברה על פסקי דין, ותלמידים בכיתה פתאום אמרו, במקרה שלי. פרופסור שלו הודתה שהיא נהנית כל פעם לשמוע מה באמת קרה במשפט, הפוליטיקה שמאחורי הקלעים, הדברים שלא רואים בפסקי הדין הכתובים, שאותם היא ללא ספק יודעת בעל פה, אבל אינם מעידים בהכרח על הדינמיקה של החיים האמיתיים. הדבר השני שמייחד את הקריירה הוא המוטו שחרתה על דגלה אקדמיה יישומית. זהו עיקרון שליווה את הלימודים שלנו לכל אורכם, כמעט בכל שיעור. קשה לי להבין איך ניתן בכלל ללמוד חומר כל כך רלוונטי לחייו האזרחיים של כל אחד ואחד, תוך הישארות באקדמיה וללא התייחסות רצינית לדברים שקורים באמת בשטח. הקריירה סיפקה לנו מרצים מדהימים עם ניסיון פרקטי עשיר ומגוון. דוקטור גבי הלוי בסדר דין פלילי, שהשיעורים שלו היו מלאים בתובנות על איך באמת הדברים עובדים בדיון פלילי, הטריקים של התביעה, המסחרה של עסקאות הטיעון. עורך דין צביקה יוגב, שכל השיעורים שלו גם בקורס דיבייט וגם באשכול המסחרי מלאים בטיפים והמחשות של אינטליגנציה רגשית ואיך לגרום לשופט לאמץ את הצד שלך בכל ההיבטים שמעבר לטיעונים המשפטיים היבשים. עופר ברטל, ששיעוריו בנושא טיעון וחקירת עדים היו עמוסים בדוגמאות וסיפורים על התנהלות מול הצד שכנגד בבית המשפט, סיפורים שמהם לומדים המון איך באמת הדברים נראים על הקרקע, במציאות, דברים שקרו שיכלו להיות מאוד מצחיקים אם הם לא היו עצובים. אשכולות התמחות שהוקדשו כל כולם להבנת ההתנהלות היומיומית בתחומים משפטיים שונים. למעשה כמעט כל קורס וכמעט כל שיעור הכילו לצד התיאוריה והחוק היבש גם את ההיבט הפרקטי. באופן אישי יצא לי ליישם בהצלחה את הלימודים במספר סיטואציות. אחת מהן משפט העבורה, בו החלטתי לנהל הוכחות עד הסוף, הצגתי את עצמי וזוכתי, כאשר התובע המשטרתי ניסה במהלך החקירה הנגדית לעשות 2 תרגילים לא חוקיים שידעתי להתנגד להם בזכות העובדה שלמדנו ממש עליהם ספציפית. סיטואציה שנייה, הצעתי בן משפחה מעוקץ שהיה גורר לו הפסד של עשרות אלפי שקלים. כידוע, לא כל מי שלמד בקריירה נשאר באקדמיה, ולא כל מי שלמד בקריירה המשיך לעריכת דין. כפי שציינתי קודם, כפי שציין לפניי פרופסור דודי שוורץ, רבים כמוני הגיעו כדי ללמוד וכדי לקבל כלים מעשיים להתמודדות משפטית יומיומית. השכלה משפטית לא נועדה בהכרח
כדי להיות עורך דין, השכלה משפטית היא נכס חשוב לכל אזרח, בכל מקום, בפרט במדינת ישראל, שבה קשה, אם נתנסח במילים עדינות, לקבל יחס הוגן ממשרדי ממשלה, מרשויות מקומיות, ושירות הוגן מגופים במגזר הפרטי, גופים שבראשם חברות ביטוח, חברות תקשורת. דיקן הפקולטה, פרופסור דודי שוורץ, נוהג בצדק לומר מעל כל במה שבה מקטרגים על סיטונאות המכללות, כי אין כל רע בכך שלכמה שיותר אזרחים תהיה השכלה משפטית. בלימודי המשפטים בקריה רכשנו כלים והבנה שמאפשרים לנו להתמודד בהצלחה עם גופים שאנחנו באים איתם במגע יומיומי. גופים שבהרבה מקרים מתייחסים בזלזול, מזכירים מהצרכן זכויות, מתאים ועוד רעות חולות, פרי המצאת חברות ללא תרבות עסקית של פייר פליי, אלא תרבות של שיטת מצליח, שבו נמקסם את הרווחים שלנו, בו לא ניתן לצרכן מה שמגיע לו, ומקסימום אם הוא יתבע אותנו, נציע לו פשרה ונסגור את העניין בשקט. כאשר אנחנו יודעים מה הזכויות שלנו, יודעים לעמוד עליהם באסרטיביות ולפעמים גם לקבל מה שמגיע לנו בלי הצורך להיגרר במשפטים ארוכים. לרוב מספיק שנדע לנסח מכתב ברור עם טיעונים ענייניים. אבל כאשר נאלץ בכל זאת להגיע לבית המשפט, נדע לעשות זאת ברוב המקרים הצרכניים הפשוטים בעצמנו, וגם אם נצטרך עורך דין, שכידוע מומלץ מאוד לאדם לא לייצג את עצמו גם אם הוא יכול בגלל המעורבות הרגשית שלו בתיק, יש לנו את הכלים להבין לבד מה הקונסטלציה המשפטית והאם בכלל יש קייס ששווה להתחיל איתו. מעבר לכך, למדנו על מוסר ואתיקה אישית, משפטית, רפואית, למדנו מהם גבולותיהם של מוסדות השלטון ועל מנגנוני האיזון בין הרשות המחוקקת, השופטת, המבצעת. קיבלנו את ההבנה מהם השיקולים הרבים במשפט הפלילי, כך שגם כשאנחנו קוראים בעיתון כתבה פופוליסטית על פסק דין מוקצן לכאן או לכאן נגד נאשם, יש לנו אולי מושג מה הביא לכך. אבל בכל מקרה אנחנו יודעים לא לקחת את הדברים for granted ולהבין שיש מכלול שיקולים שלא תמיד ברורים לצופה מהצד. אנחנו יודעים יותר טוב להיזהר מטעויות שיעלו לנו ביוקר, בחוזים ובנזיקים. אנחנו יודעים מה זכויותינו בקבלת טיפול רפואי, הזכות לדעת מה הרופא רוצה לעשות לנו, מה הסיכונים. אנו יודעים מי הם בעלי המקצוע שמחויבים על פי חוק לשמור על חיסיון מלא של מה שאנו אומרים להם. אין כמעט נושא של התחום המשפטים אין נגיעה בו. המרכיב השלישי והאחרון באופי הקריה הוא הצוות המנהלי. צוות מקסים שמטפל ביעילות ובמהירות בכל בקשה. יצא לי לראות ממקור ראשון איך הדברים מתנהלים באחת האוניברסיטאות הגדולות. כאשר הגעתי עם אשתי לעשות אופיס טיולים לסיום התואר, נדדנו בין מחלקות שונות ברחבי הקמפוס כדי ללקט אישורים ידניים מ10 בעלי תפקידים, רק כדי לגלות בסוף התהליך שחסרות 3 נקודות, סתם כך כי לאף אחד לא היה אכפת לראות את זה מראש בתכנון המערכת. כאן בקריה הצוות תמיד משתף פעולה, תמיד זמין, ואתה לא מרגיש שאתה מבקש טובה כשאתה מגיע לקבל שירות. איפה אמא? גם צוות הספרני מעולה, עוזר וסבלני מאוד, והדברים הלכאורה שוליים האלה הם שעושים את ההבדל. אני רוצה בשם כולנו להכיר תודה למשפחות שלנו שעזרו לנו לעבור את התקופה העמוסה הזאת בשלום, עם הרבה תמיכה והרבה סבלנות, וכל השנים האלו, בעיקר בתקופות הלחוצות של המבחנים. בנימה אישית אני רוצה להזכיר מספר מרצים שבאופן אישי העשירו במיוחד את הדרך שעשיתי כאן ללימודים בקריה, כל אחת בדרכה וכל אחד בדרכו. לצערי לא כולם נמצאים כאן, אבל הם עדיין ראויים לתודה הזאת. ראשונה, עורכת דין עילית אורן רשף, ששימשה כמתרגלת בדיני עונשין ודיני ראיות וכמרצה באשכול הציבורי. עילית העבירה תרגולים שחרגו בהרבה מהאופי הטכני יותר באופיו שלהם. להעביר בצורה נכונה וברורה חומר שדורש ניתוח אנליטי כל כך כמו עונשין וראיות זו משימה לא פשוטה. עילית הצליחה לעשות זאת בצורה ברורה וכיפית תוך שימוש בניסיונה כעורכת לשון בהתייחסות להטיות שונות בשפה העברית המשפיעות על פרשנות נכונה של עבירות לחוק העונשין. עילית עזרה לי המון וגילתה הרבה סבלנות לחפירות האינסופיות שלי ובאמת השקיעה הרבה מעבר למסגרת הזמן הרגילה. דוקטור אמל ג'בארין, שיש לו את הכישרון הרב ללמד בצורה מקסימה וברורה את הכללים הסבוכים של דיני הקניין. בזכותו הצלחנו להבין סיטואציות מורכבות שעלולים לשלם עליהם מחיר יקר אם לא מודעים אליהם, הן כאשר מייצגים לקוח והן במישור הפרטי בהתנהלות אזרחית רגילה שיש לכולנו נכסים ורכוש בעל ערך. עורכת דין אחינועם מרגלית,
שעזרה לנו ולי אישית המון, הן בנושאים אקדמיים והן בנושאים מנהליים, עם אוזן קשבת ומלוא תשומת הלב לכל עניין קטן או גדול. אחרונה חביבה, פרופסור גבריאלה שלו. לא כל יום זוכים ללמוד דיני חוזים מהכהנת הגדולה של התחום, זו שחקרה בארץ לראשונה את התחום המשפטי המרכזי הזה, ושדעותיה מובאות במאות פסקי דין. שמיעת הדברים וקו החשיבה מפי פרופסור שלו באופן ישיר נותנת הבנה משפטית ואינטלקטואלית מעשירה מאוד. יכולתי להמשיך ולדבר על כלל המרצים והמתרגלים בקריה. אני אשתדל. כולם מעולים, הן בידע והן בהעברת החומר והן בקשר שלהם עם הסטודנטים. אני מתנצל שהזמן קצר מלתאר את פועלו של כל אחד ואחת מהם, ואני מוכר לכולם תודה בשמי ובשם חבריי. שיהיה לכולנו בהצלחה בהמשך.